שבת הגדול, שזה השבת הזאת למעשה, ושבת הגדול נקראת שבת הגדול על שם, כמה דברים נאמרו בהלכה למה נקרא שבת הגדול. הסבר ראשון זה, בגלל שבפרשת השבוע הזאת, בהפטרה אנחנו נקרא, אם לפני בו יום השם הגדול והנורא. לכן נקראת שבת הגדול. הסבר שני זה ההסבר הרגיל והפשוט, וכך כתוב במדרש, שזה בגלל הנס הגדול שנעשה לעם ישראל, שלקחו את הכבש שלהם, יקחו להם איש שה לבית אבות שה לבית, קשרו אותו למיטה שלהם, ואז המצרים היו שואלים מה זה, כי זה עבודה זרה שלהם, אומרים שהם צריכים לשחוט אותו, למה? רציתי להיות מכת בכורות, ואז המצרים, הבכורים הלכו ורבו עם המצרים במצרים, עם השוטרים, כל המצרים, ואז הם היו הורגים אותם. הבכורים הורגים את המצרים, המצרים הורגים את הבכורים. מה שנאמר, למכה מצרים בבכוריהם. מה זה מצרים בבכוריהם? מכה את המצרים על ידי הבכורים, הבכורים יקחו את המצרים. ואז שהמצרים ראו ככה שעם ישראל עושים שבגללם כביכול נהייתה מאומה, אז באו להרוג אותם. ואז עשה עליהם הקדוש ברוך הוא נס שהיו נשיניהם כאות ומהם היו מתחתכים, המעיים היו נחתכים להם, לא יכולים להתקרב ליהודים. לכן נקראת השבת הזאת שבת הגדול לשם הנס הגדול. פירוש שלישי, למה זה נקרא שבת הגדול? בגלל שבשבת הזאת הגדול שבדור, הגדול שבעם עומד ואומר לפניהם הלכות של החג. דבר רביעי, למה נקראת שבת הגדול? בגלל שבשבת הזאת מרוב שיש הרבה דברי תורה והרבה הלכות, נראה לאנשים השבת כל כך גדולה, כי היום בבית כנסת שעות, זה נראה שבת הגדול. אוקיי, לא משנה. בין כך ובין כך, השבת נקראת שבת הגדול, ומרן כותב שולחן ערוך שחייבים ללכת לבית הכנסת לשמוע את הדרשה של הרב, אבל כותב מרן הרב עובדיה, שאם יש רב שהוא מדבר בשבת הזאת רק בלפולים, רק מפלפל וקושיות, זאת אומרת, זה לא שווה כלום, לא יש לי מדי חובה. מה יצא עם פלפולים? יצאו הבית עם פלפולים? צריך רב שנותן דרשה על הלכות. הנה אני למשל נותן לשבת הזאת דרשה, 3 שעות כמעט, שעתיים הלכה ושעה דרשה. וזמין לי שזה לא מספיק לי, אם נותנים לי אנשים, היה אופציה לדבר 5 שעות, הייתי נותן 5 שעות, בכיף הייתי עושה את זה. הייתי מוכן לבוא מ-12 עד שעה 5:30. מוכן, בשמחה. אבל אני יודע שאני מדבר עם עצמי, אף אחד לא יבוא. אבל שעתיים זה ממש מינימום שבמינימום שאני מספיק להעביר. אתם יודעים מה אני עושה? אני מתמצאת מההתחלה, בריצה. אני מתמצאת להם מדיני בדיקת חמץ, הגעלת כלים, הכשר הבית, הכשר המטבח, ואני ממשיך עם זה הלאה. עד למתחיל לליל הסדר, מקדש ורחץ, קרפס יחץ, עד הליל נרצה. וזה ממש, אני אומר לכם, אני שומר את השיניים, כי באמת זה לא מספיק. יש כאלה הולכים שדרשת שבת הגדול של שעה, מאמרים שם, אני לא יודע מה הם מספיקים, צריך להגיד גם הלכה וגם אגדה. אנשים צריכים לבוא לליל הסדר לדעת מה גם לספר על השולחן. בא אבא ראש המשפחה יושב ולא יודע מה להגיד, לבנה ולבני ביתו, הוא לא יודע. מרן הרב עובדיה עליו השלום, הזכות דרך אלוקי ישראל היה אומר, שהיום, במקום שיעשה והגדת לבנך, היום הבן עושה והגדת לאביך. הבן מספר לאבא שלו על נסיעת מצרים שהוא שמע בגן, ואבא שלו אומר לו, מה באמת? וואו. אז הבן עושה והגדת לאביך, במקום והגדת לבנך. אתם מבינים באיזה מצב הגענו? אבא לא יודע כלום, הבן לא יודע זו. מה באמת? כן, ככה הגננת אמרה. מה אתה אומר? טוב, השלחת אבא לגננת אולי. אבל זה ככה. וגם סיפר מרן הרב עובדיה, סיפור ידוע. אתם יכולים לספר את הסיפורים האלה, בין הסדר, תראו לכם, אני רוצה להגיד לכם משהו. תראו, אם אני הייתי יושב איתכם עכשיו ומדבר איתכם, לא בגובה העיניים, והייתי מדבר כסח, והכל כזה רציני, והכל יותר מדי לחוץ, והכל ככה, אף אחד לא נשאר פה. מה שגורם לאדם לשבת, זה שאתה מדבר איתו בגובה העיניים, ואתה מספר לו קצת סיפורים, והכל בשפה ברורה, והכל בכיף, ועם סיפורים, ועם משלים, ועם צחוק, ועם... אין מקום בליל הסדר לדבר דברי חולין, חלילה. אין מקום, רבותיי, אם מישהו יראה מה שהזוהר הקדוש אומר, הזוהר הקדוש אומר שבלילה הזה השמיים ריקים, אין בשמיים מלאכים. כל המלאכים נמצאים בבתים של עם ישראל, הולכים לשמוע את הסיפור של יציאת מצרים, ועולים לספר לקדוש ברוך הוא מה היה באותו בית. אצלנו בבית ככה היה מנהג תמיד, שאחי הרב דניאל היה אומר לפני תחילת הסדר, וככה אני עושה עד היום גם, כן? אמר להם, תדעו לכם, בניי, בנותיי, הלילה הזה אין מלאכים בשמיים. כולם ירדו, ועכשיו הבית מלא מלאכים, וכולם מסתכלים עלינו. הם רוצים לראות מה אנחנו רואים, והם הולכים להלשין, לספר למעלה. מה הם שמעו? תראו לכם, באים לקדוש ברוך הוא, אומר לו, הרבנו שלנו, אמרו שם, היה 3-0, היה נבדל, היה זה, נבדל. ברוך המבדיל בין הקודש לחום ישראל לעמים.
מה נבדל? ירחם השם. הלילה סדר, זה זמן לדבר שטויות, לא פוליטיקה, לא מעניין אותנו הלילה הזה מאף אחד. לא מבנט ולא מאף אחד. מעניין אותנו הלילה הזה, שתבח שמו לעד, להגיד תודה על פדותנו, על גאולה, ועל, על גאולתנו ועל פדות נפשנו. זה מה מעניין? זה הלילה שקונים בו אמונה וביטחון. תראו לכם, הלילה הזה, רבנו הארי אומר, אין בעולם לילה יותר גדול מליל הסדר. מבחינת לילה, הלילה הכי גדול בשנה זה ליל הסדר. מבחינת יום, היום הכי גדול זה יום הכיפורים. אז תדעו לכם, רבנו הארי אומר למשל, שתפילת ערבית, ערבית של ליל הסדר, זה תפילת ערבית, זה התפילה הכי גדולה בשנה, יותר מתפילת ערבית של יום כיפור. אז תכוונו בה מאוד, לאט לאט, לא נאמר לאף מקום. אז מה שאני רוצה לומר זה, רבותיי, שאתה הולך להעביר סדר, ואתה הולך להיות ראש הסדר, מה שנקרא האבא, או זה שנתנו לך להעביר את הסדר, כי אתה בן תורה, או לא יודע, דוד, לא משנה מי אתה, אבל סומכים עליך, כי הבעל הבית, אותו מקום, הוא לא יודע. או שהוא ביישן. או שאין לו את זה. אז הוא נותן לך להעביר. אז איך אתה הולך להעביר סדר? תדעו לכם, רבותיי, כל הסוד של אמירה של הסדר, זה לדעת ללכת בין הטיפות. זאת אומרת, פעם הלכה, פעם מנהג, פעם דין, פעם איזה מדרש יפה, פעם איזה סיפור, למשל על האגדה וכן על זה הדרך, למשל. אני אתן לכם דוגמה. עבדים, אנחנו אומרים, איך זה מתחיל? לא, מה נשתנה? עבדים היינו ולפני זה, הלחמניה, נכון? הלחמניה, דיאכלו הבתנה בערד ומצרים, כל דכפין יתה ויכול, אז הרב עובדיה מספר מה זה הקשר של השלושה האלה. זה אומר, מבין שבשם הרב, כי מדומני רב זבח פסח, הוא אומר, האבא אומר, הלחמניה, דיאכלו הבתנה בערד ומצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל מי שיכפין זה רעב, יבוא ויוכל. כל מי שרעב יבוא ויוכל. כל די צריך, כל מי שצריך יתה ויפסח ויעשה איתנו פסח. הבן מכיר את האבא שלו, קמצנה, בוקה, מונה, בחיים לא ייתן לעני שקל. הוא רואה עני בצד הזה, הוא עובר את הכביש. הוא דופס מים, לא נוזל טיפה. קמצן מת. אבא שלי אומר, כל דרפין את דרך. הוא גם פותח את הדלת. אז הוא אומר לו, אבא, זה הפסקה הבאה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? כאילו, מה קרה? אז הוא אומר לו, לא, עבדים היינו את פרו במצרים. אתה זוכר, גם פרו הבטיח לו, כי... אני אומר להגיד, מה אתה חושב שאני אעשה את זה? אני לא הולך לעשות כלום. גם, אני אתן לכם כמה סתם, כמה קטנים. הלאה, אנחנו מחזיקים את הכוס. בשתי מקומות מחזיקים את הכוס אנחנו מחזיקים באיש העמדה, ובלפיכך. לפיכך אנחנו חייבים להודות. שתי מקומות, זכרו תמיד. תמיד שהכוס בידינו, מצות מחוסות. מניחים את הכוס, מצות מגולות. כל ההגדה מסע צריכה בעיקרון להיות מגולה. כן? לא אמרתי, אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. לפניך זה גלוי, לא מכוסה. מתי אני מכסה? בגלל בושת הפת. מתי הפת מתביישת? כי יש לי כוס יין ביד. כוס יין ביד, יחסים. סיימנו, מורידים, פותחים חזרה. אוקיי, אז אחד אומר, מחזיקים את הכוס ביד, והיא שעמדה, והיא... איזה יופי. אז היה בן אדם אחד מסתול, כל השנה שתיין, הוא יושן בלילה שלו בקבוק מתחת המיטה, אמצע הלילה, הוא יושן. חולם על שדים, חולם. כל הזמן יש לו יין. אז הבן שלו רואה אותו בליל הסדר, עושה, והיא שעמדה, אומר, אבא, מי זה והיא שעמדה? מי זה היא? אבל היא המעבול, היין. זאת עמדה לנו ולאבותינו, אתה יודע, בלי יין לא היינו חיים. זה נותן לנו חיות. אבל כן, כל זה כוודאי בהלצה. וגם הסיפור הידוע. נותן לכם דוגמאות. הסיפור הידוע, זה סתם ככה, נזרוק לכם כמה דברים שמשעשעים קצת. לפעמים אתם יודעים, צריכים לשמור את הקרח, אנשים שמים ככה. בפרט שאנשים רעבים. נגיד לכם עוד דבר. הגמרא אומרת שרבי עקיבא מעולם לא אמר לאף אחד לקום מבית המדרש חוץ משתי ימים בשנה. ערב, פסח וערב יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים, למה אמר להם לקום? שילכו כדי שיצלחו לאכול, כי יש מצווה לאכול הרבה בערב יום כיפור. אז לכו הביתה. ובערב פסח אמר להם ללכת הביתה כדי ליישן את התינוקות. תינוקות, ילדים, צריכים לישון. אני לא ישן בצהריים, בלילה, לילה, הסדר ירדם לך. והפסדת את עיקר המצווה. עיקר המצווה, גולת הכותרת של הלילה הזה, זה והגנת לבנך ביום ההוא לאמור. ועבור זה עשה אדוני לי בצאתי מצרים. מי זה זה? זה מצה ומרור שמונחים לפניך. אז הילד, אם הוא ישן, איבדנו את כל הלילה. הוא מטרת הלילה. אז רוצים לילדים לישון. אבל אני רוצה לומר לכם שגם ההורים צריכים לישון. גם המבוגרים. למה? כל היום אתה מתעסק. לסדר את זה, אני מדבר בפרט בראשי משפחות, לא דווקא, לא בבני בית שהם לא כל כך עושים פחות. אמא, אבא, תסכים בבישולים, תסכים בריצות, תסכים בפה, תסכים בשם, תוריד את הכלי הזה, תביא את הזה, כל היום ריצות, הולך למקווה וחוזר, זה מעייף. ומה גם, שכל היום כמעט לא אכלנו כלום. בבוקר,
אסור לאכול כבר בשעה 10, 10 ומשהו, אסור לאכול חמץ כבר, די. ומי כבר אוכל חמץ בבוקר? מה יש לאכול? כבר, מה נשאר כל הלחם היבש? אין לך תאבון לאכול את זה בכלל. במשך היום מצה אסור לאכול. כי אסור לך לאכול לא זה ולא זה. אתה מנשנש פה קצת אורז, פה קצת, אני יודע, איזה ביצה קשה, קצת חתיכת בשר, לא יודע מה, פירות, אבל זה לא זה, זה לא יושב לך, הבטן לא יושבת. והאדם רעב. מגיעים ליל הסדר רעבים, וגם עייפים. אני אמרתי, רעב ועייף ביחד זה ראשי תיבות רע. בן אדם הזה נהיה רע, תרצה או לא תרצה, נהיה משוגע, נהיה עצבני. אנשים יושבים בקוצר רוח ובעצבים. עכשיו, זה לא חכמה. אני אומר, כל אחד צריך לדעת להיות חכם עיניו בראשו. מה זה בראשו בתחילת העניין? לישון בצהריים, טוב, כזה שעה, חצי שעה אפילו, להניח את הראש, לנוח. לאכול משהו קטן, להרגיע את עצמנו ולבוא לליל הסדר. ומי שמרגיש בתחילת הסדר שהוא רעב, אסור לאכול. תחילת הסדר, עוד לא איפה הגענו לשולחן אורך. מותר מיד אחרי הקידוש לקחת קצת אורז, קצת בשר ולאכול. רק לא ימלא את הבטן שלו, זה אסור. אוכל מעט להרגיע את עצמו, זה מותר. יש כאלה הבבלים נוהגים לאכול אחרי הקידוש ביצה. לוקחים ביצה קשה, ולכים עליה שהכל נהיה בדברו, ולכן לקורבן חגיגה, לא להגיד זכר בחגיגה אחרי שבחים, זה הפסק. שהכל נהיה בדברו לטעום, אחרי זה יכול להגיד זכר קורבן חגיגה ויוחד. יש כאלה רק אם אוכלים בלילה הזה כל אחד 30 ביצים. בתור אתה שומע קוקוריקו, כולם צועקים בשולחן. כולם נהיו תרנגולים. זה לא בריא. אסור לאכול הרבה ביצים, תדעו לכם שזה סכנה. וגם למלא את הבטן יותר מדי, אחר כך נוכל לאכול את הסעודה של הלילה. את כל הכזיתים של המצה, זה לא טוב, אסור. אז לכן יאכל מעט כדי להרגיע את הבטן שלו. יאכל מעט, להרגיע את הבטן שלו, מרגיש יישוב דעת, יופי, ברוך השם. עכשיו, אנחנו יכולים להיות ערניים וזה פוקסים. אבל יש כאלה בסדר אנשים שהם באים עליך, הם מסתכלים עליך, ככה היה נהיה לציין כבר, אני מת לאכול, עד שגע אותי. עד שגע אותי, אתה עם הסיפורים שלך ועם האגדות, שגע לי את המוח. תקרא וזהו. בפרט שיש לך אורחים, זה בעיה. לכן אני אומר, צריך להיות חכם עיניו בראשו. מה זה חכם עיניו בראשו? לטבל את האגדה. זאת אומרת, אני קורא קטע, עוצר, לא מגזים. יש כאלה, ואומר הרב רבי פנחס מקוריץ, ואומר הרב בעל שם טוב הקדוש, ואומר וראו חיים הקדוש קטע. תגיד לי, אתה חושב שנמצא בשיעור בבית הכנסת? אנשים פה רוצים לאכול. אתה צריך לדעת, ללכת בין הטיפות, זה אומר, להיות רגיש, להיות מפוקס ולדעת לקרוא את האורחים שלך. כמו שאני יודע, ברוך השם, השם זיכה אותי לקרוא את מי שיושב לפניי כשאני הולך לדבר, כל ציבור שאני לא אלך, אני מסתכל ואני יודע מה לדבר. אני הולך לבני תורה, אני יודע בדיוק מה לדבר אליהם. אני הולך לבחורים בישיבות, אני יודע מה לדבר אליהם. אני הולך לחילונים וחצי וחצי, אני יודע מה לדבר. אני יודע, אני קורא קהל, כי זה יש לי רגישות. אני אומר, מי שיש לו רגישות, יכול להרגיש את האורחים שלו. אתה שם לב למתיחות באוויר, אתה יכול לראות תזוזות של עיניים, אני ישר רואה מה הולך. אני ישר קולט מה הולך, אני יודע איך לרוץ איתם בין הטיפות. זה חוכמה גדולה. זה נקרא לב מבין. צריך לדעת להיות, זה קוראים לזה בעברית טקט. יהיה לך טקט לקלוט, שים לב, אל תהיה עם עצמך. אתה בתוך בועה של עצמך, ואני מדבר, ומצידי שלא יודע מה יהיה. זה לא נכון, אז מה עשית? אף אחד לא איתך. אתה עם עצמך, וסתם אנשים מתחילים לדבר, והלך כל הלילה. זה לא חכם. לכן, אני אומר, מאמרים קצרים, כל אחד יכול לקחת מחברת. זה לא בושה. זה גדולה. לקחת מחברת. יש היום מלא ספרים שמדברים על אגדה. ולכתוב על כל מאמר שאתה חושב שאתה יכול להגיד משהו קצר. לא להאריך, לא לשגע אנשים את השכם. קצר וקליט, ויש בו מסר, ואפילו אם הוא קצת משעשע, זה עוד יותר טוב. אז למשל, אני אספר לכם, אנשים באים בליל הסדר, אז יש כאלה באמת באים בליל הסדר, אתה יודע. ליל הסדר. מה העניין? הוא מחכה רק לסעודה. הוא מחכה לסעודה. יש אוכל טוב בליל הסדר, יש מצות, יש יין, לכיף. יש אווירה טובה. אז הוא מחכה כבר שיגיע לשולחן עורך, זה הקטע שהוא הכי אוהב. זה מה מעניין אותו. אז היה פעם איזה יהודי אחד שהיה יהודי, מרן הרב תמיד היה מספר, היה יהודי אחד שהיה יהודי חכם. והיה עושה סדר כל שנה, והיה לו בן, אחד מארבעה בנים שדיברה התורה, אבל זה היה בן האמדרו. זה היה הבן. וככה כל שנה האבא עושה את הסדר. והנכד, זה הבן של הבן, גם היה נמצא בסדר עם סבא, הוא כבר גדל. שנה אחת הסבא מת. אז האבא, זה שהיה ככה חצי, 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 היה צריך לעשות סדר. עכשיו, הוא לא יודע איך עושים סדר. הוא זוכר שאבא שלו עושה סדר. אז הוא זוכר שיש ספר, דק, שזה האגדה של פסח, מוצאים אותו מהמזנון.
בתוך הספרייה. אז הוא הוציא ספר דק, אבל מה? הוא הוציא ספר של סליחות. עכשיו הוא לא יודע להבחין בין צדיק לרשע, בין זה, מוציא. הבן, הנכד רואה, הוא קורא, בן אדם, הלכה נרדם, הוא קורא את החלונים, שפוך סליחה, דרך סליחה, הוא דפדף, קורא, קורא, קורא. תמנו מראות, השש כוחן המצאות. קורא, קורא. הבן מחכה, הנכד מחכה לשמוע, מתי לוקחים את היין ועושים דיין, צועדי, הכנין. זוכר שיש משהו, לא זוכר בדיוק מה זה. אבא לוקח את הכוס, הוא גם מחפש את זה, הוא מגיע, או, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו בלשון הרע, הבינו, שענו. הוא מסתכל, הוא רואה שאבא שלו עושה את זה כתוב, אבל משהו בצלי לא מסתדר לו. עכשיו הוא סופר, אבא, חילה. שנה שעברה היה 10, השנה זה 22, הרי שם יש 22, כנגד 22 אותיות שפגמנו בהן. איך זה יכול להיות? שסבא זה היה 10. הוא אמר לו, תשתוע ככה, תחת מהארץ, אתה לא יודע כלום, השנה זה היה שנה מעוברת, מה אתה לא יודע? אז הוא אומר, זה תירוצים של המארץ. ועל כל פעם אני אומר, כאלה פיפסים שאתה זורק באוויר, ואתה יודע להעביר את זה נכון, זה פתאום נותן לאנשים עוד איזה פולס להתעורר וכוח להמשיך לעוד קטע בהגדה. יש כאלה באים להגדה, קוראים אותם אחד המחתה. רק קוראים, רק קוראים. יאללה, מוציא מצא! יאללה, בוא נוכל. זה מה מעניין. זה לא נכון. זה לא נכון. אמנם הרב כותב שאם באמת רואים שילדים הולכים להירדם וכו', אז תזדרס קצת בהגדה, אל תאריך יותר מדי, תעשה, אוקיי. אבל אני חושב שאנחנו בתור מבוגרים, מני ילדים קטנים, ובפרט של לתת, כדאי לתת מאוד מאוד לתת לילדים, ככה לפני, אחרי הקידוש, או אפילו לפני הקידוש, ילדים קטנים אסור להריב אותם. ילד קטן לא צריך לדאול, לאסור עליו לאכול לפני קידוש. תנו להם לאכול כדי שבאמת לא יהיו רעבים ויוכלו לשבת בסדר. אמנם לא ייתנו להם לאכול הרבה, גם זה לא גורם לרדם. אנחנו אומרים מעט גם כן, שיוכלו להיות ערניים ולא יהיו נודניקים, יהיו שגעו את השכל. ועל כל פנים, זה מה שאני רציתי לומר לכם רק בקשר לשבת הגדול, שבאמת כדאי שכל אחד ואחד באמת ישים לב לכל מיני מדרשים יפים. וגם כן, צריך לדעת, אי אפשר לגמור את הכל בתוך האגדה. האגדה היא יש לקרוא. ואתה עוצר ואתה מסביר. ואם אתה מסביר יותר מדי, אנשים מתחילים פטפט, ואיבדת את הקשב וזה הולך לטמיון. קטעים קטנים, אפשר באוכל. אתה יודע שאנשים אוכלים, איך אמר פעם למישהו, רב אחד לאיזו אישה אחת, הרב, אני מדבר איתי עם בעלי, הוא בחיים לא מקשיב. אמר, תקשיב איתו. בעלי חבוא הביתה, קחי סיר, סניפים שועית, סניפים חומוס, סניפים חומוס, סניפים אדמה, סניפים בשר, הוא יבוא, תני לו לאכול, הוא יאכל, זה שעשע לו את הבטן השועית, עשה לו שעשועים, הוא יאכל, הוא רוב שישקע, את יכולה לדבר מה שאת רוצה, הוא רק מקשיב. הוא נהיה כמו בטטה. את יכולה לדבר. אתם מבינים? אז יש מצב שאנשים עכשיו בסדר אוכלים, חלסם אכלו, כזה התמצא לזה, וכזה התמצא לקורך, וכזה התמצא לפה, וכזה התמצא לשם, אכלו. אחרי זה אכלו את הבשר, אכלו זה. מרוקאים, בליל הסדר. שם ישמעו אותם. לא יודע איך אפשר להגיע לאפיקומן. אוכלים דג עם פול. ואחרי זה אוכלים את הלבבות ארטישוק עם בשר. ואוכלים עופות, אוכלים בשר, ואוכלים זה, ואורז. אורז לא אוכלים מרוקאים, סליחה, הם לא, אין להם את התענוג הזה שלנו לפרסים יש. אנחנו אוכלים, ברוך השם. אנחנו לא בגלות. ברוך השם, יש לנו אורז בפסח. אבל אני אומר, טוב, כמה הם אוכלים? אחרי מקום לאפיקומן, גם זה צריך להיות חכם. לא לאכול, יותר מדי, אחר כך להפסיד את האפיקומן גם כן. אז אני אומר, זה דברים, רבותיי, שאם אדם ככה ישמור בתוך הסעודה שאנשים אוכלים, עכשיו אתה יכול גם להוסיף עוד ולספר במיוחד על יציאת מצרים ועל 10 המכות ועל קריאת ים סוף. מאוד מאוד חשוב בקטע הזה להשריש ולמען תספר באוזני בנך ובנך את אשר התעללתי במצרים. ואתה ששמתי ואם וידעתם כי אני אדוני. ותמיד אני מסביר את הקטע הזה. היה לי חורק כאן, הפסוק הזה לא מסודר, לא מובן. ולמען, בוא נתחיל את הפסוק מההתחלה. איך זה מתחיל? וידבר אדוני אל משה לאמור, בוא אל פרעה. כי אני אכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שתהיה אותו האלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך. אשר התעללתי במצרים, ואת התותה ששמתי ואם, וידעתם כי אני אדוני. מה כתוב פה? בוא אל פרעה, כי אכבדתי את ליבו, הבנתי. מה כתוב בהמשך? כתוב שמה, ולמען תספר, אתה יודע מה אני מכביד לו את הלב? אני רוצה להרביץ לו את 10 מכות עד הסוף,
למען תספר באוזני בנך ובן בנך, את מה? שהתעללתי במצרים. מה שרשום, מה זה התעללתי? צחקתי עליהם. עשיתי להם תעלולים. שיחקתי בהם. וידעתם כי אני השם. תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה. אלה האנשים שהשם מדבר איתם עכשיו ואומר, ולמען תספר באוזני בנך, הם נמצאים עכשיו במצרים? כן. הם ראו את הניסים של מצרים? כן. אז זאת אומרת, אני אומר לכם שעכשיו אתם תראו את כל זה כדי שתספרו לבנים שלכם. בשביל ש... מה צריך להיות כתוב? ולמען תספר באוזני בנך ולכת שסעד מצרים, ואתה ששמתי בה, וידעו ביניכם כי אני השם. מה כתוב? וידעתם כי אני השם. מה? וידעתם? אנחנו נדע. אנחנו שראינו את הניסים, אנחנו ראינו. מה ייתן לי הסיפור? כאן אני רוצה לגלות לכם סוד. רבותיי, תדעו לכם שזה סוד שהוא יסוד של החיים שלנו. תדעו לכם, זה כל כך אמיתי, אתם מבינים גם. אדם שהיה בטיול, נסע לתאילנד, נסע לזימבבואה, נסע לניקרגואה, כל הגואה, גואה, בואה, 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 הוא היה שם. וחזר לארץ ישראל, ראה נופים, ראה זה, עבר חוויות, עבר חוויות אפילו מפחידות שכמעט הוא נהרג וכמעט הוא נשדד ולפעמים שדדו אותו והוא מצא את הכסף, אל תשאל ניסים ונפלאות. נשאל אתכם שאלה, הוא נהנה מהטיול או לא? יכול להיות שכן. אבל אתם יודעים מתי מפיקים את מירב ההנאה של הטיול? כשמספרים את החוויות. רק אז אתה מתחיל לחוות באמת מה היה. אתם יודעים למה זה דומה? יש אדם, קיבל מכות. קיבל מכות רצח, פיצצו אותו. הוא אומר, בוא נה, לא כואב לי. תחכה מותק. עוד 20 דקות אתה תתחיל להרגיש. נכון? זה נקרא מכות, בן אדם חטף, זפת, חס ושלום בר מינן בתאונה, הוא לא מרגיש. אין לי כלום. לך לבית חולים, לך. לך! הוא לא מרגיש. ועכשיו הגוף שלו, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, נתן לגוף מערכת פילי פלאות. אם אדם יש קטע שהוא לא יכול לסבול יותר מדי, הוא מכניס אותו למצב של איבוד הכרה. למה אדם לא יכול לסבול יותר? איזה רחמנות של השם, זה מטורף. אתם לא מבינים, הגוף הזה רבותיי, כמו, אתם יודעים, זה מזכיר לי כמו שבקומקום, המחמים הגדולים, אם זה מגיע לרתיחה ועכשיו המים נגמרים, יש לך כזה קפיץ שקופץ החוצה, הוא מנתק אותו. גם הגוף מתנתק, זהו, גמר, התראות. ויש קטע שאם אדם חטף מכות, הגוף לא יכול לסבול, יש כזה סטרס שהגוף עכשיו, אתה לא צריך להרגיש. אתה תרגיש את זה אחר כך. עכשיו הוא עדיין יכול להיאבק עם השני, הוא יכול עדיין להגיב, כי הוא לא מרגיש כלום. אם הוא היה מרגיש אותו רגע, הוא לא יכול להגיב בכלל. קיצור, הקדוש ברוך הוא בעל מכות מאוד מדויקות, וזה גם במוח שלנו. אדם הלך לטייל, הוא עדיין לא חווה את הטיול. אתה יודע מה אתה יחווה אותו? שהוא יתחיל לספר. והוא אומר, רק עכשיו אני שם לב, וואי, יו, יו, הוא כשהוא מספר. אומר, הקדוש ברוך הוא דאר לך, זה שהיית במצרים וראית את הניסים, זה לא נכנס לך עדיין בבטן שלך. אתה יודע מתי זה? האמנתי כי אדבר. כשאתה מספר, אז אתה נכנס לאמונה. יובל, לא חשבתי על זה. אתה יודע, כשאתה רואה דברים, אתה לא חושב. עכשיו יש לך זמן לחשוב, אתה פתאום יכול להתחיל לפתח. אמר שזה כמו פיל, ואחרי זה, פעם היה פילים, יש כאלה בחורים צעירים שאומרים אפילו מה זה פילים. פעם היית קונה פיל, ואחרי זה היית לוקח את זה לפיתוח. אז אתה רואה, אתה צריך לפתח את הפיל. יש במוח צילום, ואחרי זה יש עכשיו את העיבוד נתונים. עכשיו מפתחים דפים. עכשיו מתחיל לדבר. למען תספר באוזני בנך וידעתם, כי אני יודע לך כשאתה מספר, אתה יודע. בשביל זה תראו בשולחן ערוך. אדם שיש לו בנים, בנו שואלו. אין לו בנים, אשתו שואלתו. אין לו אישה, חברו שואלו. אין לו חבר, והוא נמצא בלבד בליל הסדר, הוא שואל את עצמו. מה? שאלה יקחו אותנו להשפוז. סלח לי. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, אה? נשתנה, נשתנה. ומה נשתנה? שבכל הלילות אנחנו לא יושבים בין אוכלים, בין יושבים ובין מסובים, הרי זה כולנו מסובים. מה זה? מה השאלה השנייה? תגיד לי, למה כל הלילות אנחנו לא מטבלים אפילו פעם אחת על איזה שתי פעמים? למה אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה מצה? למה אוכלים שאר ירקות בלילה הזה, את המרור שזה החסה? מה קרה? כאן מתחילים לקבוע עכשיו כל התירוצים. עבדים היינו לפרעה במצרים, יוצאים להשם משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. יש הבנה. רבותיי, אדם שואל את עצמו שאלה. שואל ועונה לעצמו. אפילו יהיה חכם גדול בתורה, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, וזה אחד הטעויות של אנשים. אנשים חושבים, רב לומד, זה לא כמו פרופסור, הוא למד זה הוא יודע, או יש לו תואר פרופסור. אין דבר כזה. אתם יודעים, מי שמקבל כתב הסמכה לרבנות, כותבים לו, ידין ידין, יורה יורה.
מי שלא יודע מה זה הבדל בין ידין ליורה, ידין זה לשון דין, זה, זה דין זה בין אדם לחברו, זה דיני ממונות, ויורה יורה זה דיני הוראה, הוראה זה בבשר וחלב וכל שאר הדינים. כתוב לו מאחורה בכתב עצמך, וכל זה בתנאי שיתמיד ויחזור על החומר. אם לא חוזרים, אתה לא שווה גרוש. גם מסילת ישרים בספרו, תחילת הספר שהוא כותב את ההקדמה שלו, אומר, תדע לך לא תהיה תועלת מזה הספר על ידי השינון וההתמדה. כשאדם חוזר על הדברים, רק אז הוא יכול לקנות את הקטע שזה יטמע לו בתוך הגוף, כי מוסר זה לא משהו שצריך לדעת אותו, שזה חומר נלמד. זה משהו שצריך להיות חלק ממך. כשאדם לומד תורה, כשאדם לומד הלכה, כשאדם לומד כל דבר, יש הבדל בין וידעת היום לבין והשבתה לבביך. זה שני דברים שונים לחלוטין. תדעו לכם, אדם שבאמת מתפלל מקירות ליבו, הוא יכול בתוך התפילה שלו פתאום להרגיש שדברים שלפני כן היו מחוץ לו, נכנסו אליו פנימה. הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים ליבנו אהבתו. איפה היא פתיחת הלב? זה תפילה. השם שפתיי תפתח. ויגיד ידיך, איפה יש פתיחה? פתיחה בתפילה. פתאום אתה רואה שדברים שניסית דרך התפילה, כולם תגיד לגייס פנימה. זה העבודה שלנו. איזו עבודה שבלב. עושים עבודה, זו תפילה. להתפלל. אני רוצה כל כך, אתה כל כך תאה וכל כך משתוקק. בנחמן ברסלב, עליו שלום כותב. הוא אומר, תדע לך, אם אדם היה מבין בגדולת השם, היה מבין שאין בעולם מישהו שמסוגל לעבוד אותו. אין דבר כזה לעבוד השם. מי יכול לעבוד מלך כזה גדול? אין לנו אפילו מושג. אומר, אבל אחרי שאתה תדע את זה, אתה תבין שכל מה שהשם רוצה זה רק רצונות. רצונות. זה הכלים. מי שלמד פעם קצת יודע שהכלים המדוברים בשפת הקבלה זה רצונות. זה כלים. איך מכינים כלים? כלי זה רצון. השם משפיע לכלי. אם אין כלי, אין לאן להשפיע. אדם שלא רוצה, אפשר לתת לו? אי אפשר לתת לו. לילה הזה, לילה סדר, רבותיי, זה הזמן שעושים סדר ומכינים כלים נכונים לרצות אמונה. לרגרום לילד לרצות... אתם מכירים את זה שאנשים באים מעולם חילוני, למשל דוגמה, אני אקח את הדוגמה הקיצונה ביותר. אדם בא מעולם חילוני, ובחיים שלו לא שמע על אמונה. ופתאום הוא בא לאיזה רב שמדבר באמת במתק שפתיים, הוא כל כך מתגעגע, הוא כל כך רוצה גם, למה לא הביאו לי את זה? הוא בנה כלי מטורף. זה מה שצריך לקרוא לנו בליל הסדר. אני דתי, נכון. אבל אין לי כלים, אני לא רוצה כלום. אין לי רצונות אמיתיים, אני רוצה את השם, אני רוצה תורה, אני רוצה אותך ריבונו של עולם, אני רוצה אותך, אני רוצה אותך קרוב אליי, אני רוצה את התורה שלך בתוך מעי, לא משהו חיצוני אליי כמו עוד חוכמה, חוכמה בגויים תאמין, לא, תורה בגויים אל תאמין, תורה שזה משהו פנימי לגוי פנימיות, גוי כולו חיצוניות, בשביל זה תראו שחזן אומרים שגוי שנתן, אומר, הגוי שאומר אני נותן סלע זה בשביל שיחיה בני, בישראל, צדיק גמור, גוי, רשע גמור, מה ההבדל? זה נתן כ-100 שקל, אבל הוא נותן את זה בשביל שהבן שלו יחיה, והגוי נתן 100 שקל, מוחמד נתן 100 שקל, שיחיה בנו, זה, לא, הוא רואה את עצמו, הוא לא רואה אלוקים, הוא רואה את האלוקות שלו, בשביל מה? בשביל שהוא יכול לעזור לי. הוא רואה את זה רק בתור משהו שיכול לתת לי. אגואיסטיות, זהו זה. בשביל זה תראו שכתוב, והתקצף במלכו וכילל באלוהיו. זאת אומרת, גוי שרואה שהעבודה זרה שלו, גמרא אומרת, מסכת עבודה זרה, אם הוא לא מקבל מעבודה זרה מה שהוא רוצה, הוא נותן לה בעיטה, הוא שובר אותה, פתח אותה, מרסק אותה. אין יותר מדי סנטימנטים, אתה לא רוצה את העבודה, אז לך הביתה. גוי בא לקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, נותן צדקה זו שיחיה בני. אני ככה רשע, תדמין מאמה. אומרת הגמרא, כי אם הבן שלו לא יחיה, הוא מתחרט על הצדקה שהוא נתן, ומי יכול לקחת אותה חזרה. זאת אומרת, כל מטרתו היא רק זה, יהודי, שנתן צדקה בשביל שיחיה בנו, וחס ושלום, הבן שלו לא חי. הוא מתחרט על הצדקה? בחיים לא. למה? זה ההבדל בין יהודי לגוי. לב? אין לב שם. שם אין לב. שם זה לב של בבון יש להם. זה משהו אחר לגמרי. בלילה הזה מגלים את הלב היהודי, רבותיי. בלילה הזה עושים סדר. מגלים את הלב היהודי. מה זה הלב היהודי? אשר העולם, אני אוהב אותך. אני רוצה להיות קרוב אליך. אני רוצה את התורה שלך שתהיה בתוכי, לא חלק חיצוני אליי. אני רוצה להיות חלק. כתוב בספרים שהתורה נמשלה למים. מים, בניגוד ל... ואחתי? תראו מים. אם אני שמתי אותם עכשיו בכלי עגול, אני מקבל צורה עגולה. אני אצלו אותם בכלי מרובה, מקבל צורה מרובעת. משולש, משולש, לא משנה. המים מקבלים את הצורה שלו שמש בפנים. התורה שלך, רבותיי, מקבלת את הצורה שלך. זה הצורה. זה מה יהיה. שזה אם אדם מכין כלים טובים, אז התורה שלו נראית טוב. מה זה הכלים הטובים?
כלים זה גם המידות. כשיש מידות טובות, אז כל כלי מקבל צורה יפה. כל מידה, כנסת בה התורה, וואו, אתה רואה תלמיד חכם, אתה רואה בן אדם מהודר, עדין נפש, יודע לגשת לבני אדם, לא אוהב לדחוק בהם, לא אוהב להציק להם, לא אוהב להגיד מילים שבוטות ומילים כמדקירות חרם. יודע לגשת לכל אדם ואדם, כמו שכתוב אצל יהושע, איש אשר רוח בו יודע ללכת לפי רוחו של כל אחד ואחד. זה משהו פלא פלאות, כמו המצה. שני בני אדם, אותו דבר, ראובן ושמעון, זה חמץ, זה מצה. מצה כזו דקה, החמץ כזה עבה. מה ההבדל? שתיהם שוקלים אותו משקל, זה מלא נפחה, אוויר. זה, מה יש בו זה מה יש, זהו זה, הנה הוא. חמץ ומצה, אותו אותיות. מם צדיק, משטרה צבאית יש בשניהם. מה ההבדל? זה חטא, זה צ... זה, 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 זה ה. מה ההבדל בין חטא ל-ה? חיבור קטן. להפוך מצה לחמץ זה שנייה. 18 דקות זה מצה, 18 דקות שנייה זה כבר חמץ. נראים אותו דבר. אבל זה חמץ. שנייה אחת מבדילה ביניהם, רצון קטן מבדיל ביניהם. רבותיי, דעו לכם, רצונות מפרידים בבני אדם. אמרתי לכם מה, מה ההבדל, מה זה נקרא דבקות ומה זה נקרא ריחוק מקום. מה זה נקרא דבק בקדוש ברוך, מה זה נקרא רחוק מהקדוש ברוך. דבקות ברושו של דבר, אני דומה בשווה צורה ליוצרה, אני דומה לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להשפיע כמו שהוא רוצה להשפיע. מה שהוא אוהב, אני אוהב, מה שאני שונא, הוא שונא. מה שהוא שונא, אני שונא. בהפך, זה ריחוק גמור. מה שהשם אוהב, חס ושלום, הוא שונא. מה שהשם שונא, הוא אוהב. האדם בתכלית הריחוק מהבורא יתברך. זה נקרא ריחוק מקום וקרוב מקום ברוחניים. זאת אומרת, רבותיי, אם אנחנו לא נעבוד, לא נגיע לשום דבר. תראו כמה עבודה משקיעים במצה. בניגוד ללחם, תשאיר אותו ותלך. כמה שתשאיר יותר, נפחה. מצה, לא, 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 לא. מה? אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להצליח? תעבוד. אתה רוצה להיות אהבל? תשאיר. אין מה לעשות, זה באמת העניין. הקטע של חג המצות זה קטע של מצד אחד חירות, מצד אחד חירות, שיא העבודה. תגיד לאנשים בן חורין. אחי לרסת, זה אחד החג של עבדות זה בחיית דין, אין חג כזה. וואלה סוכות אני בא שם, משה סוכה, הולך הביתה. מה זה העבודה הזאת? הוא נקי ולא נגמר, ותחליף את המוצרים, ותוריד כלים של פסח, ותעשה ככה, ותגעיל, שיגעת אותי. תדעו לכם, בשביל להיות בן חורין, צריך לעבוד. מי שרוצה לגדול איך שבא לו, הוא יהיה העבד הכי גדול בעולם. העבד לעבדים. הוא עבד ליצר הרע. בן חורין צריך לעמוד. תראו, בני התורה כל הזמן עמלים. עמלים. במה אתה עמל בתורה? מה התורה עושה? מרפא לי את המידות הרעות. לא לרדוף אחרי כל השטויות של העולם הזה ועבלי העולם הזה, שהם הובים ונפסדים. היום כאן ומחר שם. לא. אני אמן. אמן. בזה אין לך בן חורין, למי שעוסק בתורה. זה החירות האמיתית. אז אתה מגיע למצב של אחרי העבודה, איך אמר מישהו, כולנו בני חורין, בוא נהיה חורין בכל הגוף אחרי החג הזה. מה זה בני חורין? בני חורין נהיינו. חורין כל הגוף נהיה לו. מה זה בני חורין? מה זה, מישהו אמר, מה זה בני חורין? זה החורים שיש במצה. חורים שיש במצה. הרב לסרי פעם אמר, השם ישמור אותו, אמר, פעם הביאו מצה לעיוור, אתם יודעים, הוא חשב שזה כתב ברי, אז הוא עשה ככה, אמר, מי כתב את השטויות האלה? אתם מבינים? אבל האמת, הוא לא מבין. החורים האלה באו באמת לגרום המצב שהמצב לא תגיע למצב של חמץ. לפעמים צריך לעשות חור בגוף שלנו, חורים. ליצור לעצמנו חורים, ליצור לעצמנו קשיים, כדי שבסוף אתה תהיה בן חורים, שבאמת תהיה מצה. יש קשיים, אבל זה עבודה. ולכן אני אומר, רבותיי, בזמן הקצר שנותר לנו, אני ככה, אתם יודעים, הייתי קצת, נתתי קצת גם כן באגדה, בגלל שאתם רציתם לשמוע גם שיעור שאתם רגילים במשך כל שבוע. עכשיו אני אנסה לתת קצת הלכות קצרות בקשר לדברים בסיסיים שלפני הסדר. לפני הסדר זה אומר שמי שלא בירך ברכת אילנות עדיין ודאי שילך לברך אפילו עכשיו, אפשר לברך בלילה, בתנאי שיש אור. רואים את הפרחים, שיש פריחה, עצי פרי דווקא ולא עצים רגילים, לא עצי, מה שנקרא, עצים שהם סרק, לא אילנות סרק שלא מביאים פירות, ומברכים רק על הפריחה. זאת אומרת, ואם יש שני סוגים, הכי טוב. שתי אילנות מאותו סוג, גם טוב. אפילו עץ אחד, גם טוב. אבל הכי טוב, כמו שאמרנו, אם יש שני סוגים, שני אילנות, זה מצוין. אבל בעיקרון, בכולם יוצאים ידי חובה. על כל פנים, נלך קצת לעניין של דיני הכשר הבית. את מעניין אתכם לשמוע על הכשר הבית לפסח, נכון? אז בואו נדבר קצת על הכשר הבית לפסח. אז ככה, קודם כל לפני זה אני אומר על מוצרי מזון הכשרים לפסח. רבותיי, נשים לב לדברים הללו. כל השנה זה כל השנה. פסח זה פסח. פסח צריך קצת להתאמץ. ואני אומר, גם מי שלא חושב,
תודה רבה. גם מי שחושב שהוא לא מחמיר גדול. אח שלי, אמן לי, אם בפסח תיתן קצת יותר פוש, אתה רק תרוויח מזה. לקחת השגחות, לכתחילה מי שיכול לקחת השגחות מחמירות בפסח. אני אומר לכם את זה בלב. אנשים, בואו, אל תאכלו בחוץ בפסח, תשמעו בקולי, רק תרוויחו. לא מסעדות, לא בתי מלון, לא גינם. בבית. בבית. מה בישלת אתה זה מה אתה אוכל. בבית. זהו. לא להסתובב בבתי מלון. רבותיי, אם הייתם יודעים כמה זה קשה להכשיר מטבחים כאלה, שעובדים כל השנה כל כך עם חמץ, הייתם מבינים שזה מטורף. לא שאני בא להטיל דופי חלילה במי שכן הולך. אני בא להגיד שיש מקום גדול להחמיר. ומי שמחמיר בפסח ידע לעצמו. רבנו ארי אומר, מי שלא יאכל חמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. זה דבר קטן. ועוד דבר אומר לכם, רבנו ארי אומר הליל הסדר, למה נקרא שמו ליל הסדר? בליל הזה אתה עושה סדר לכל השנה כולה. דעו לכם רבותיי, הדבר הכי נורא בליל הזה זה לכעוס. אוי ואבוי שאדם שיחס בליל הזה, בשום פנים ואופן. שזה אני תמיד אומר, אתה בא בליל הסדר? כולם קנו בגדים יפים, בגדים חדשים, כל אחד מבסוט. הלו, יפה מאוד. בסדר? נלך לפני הסדר, תחליף חולצה. קח חולצה של שבת יפה, ואתה יודע מלכתחילה שאם היא תתלכלך לא תתעצבן. למה אתם יודעים, אתה יושב בליל הסדר, פתאום ילד בא אליך ואומר לך, אבא, שם לך חרוסת. שם הוא מתחיל להשתגע. יהיה זה כנגד המשחיתים. תביא חולצה, אתה יודע מראש זה מה יהיה. תהיה חכם, שמעו בקולי. אל תהיו בלי שכל. רבותיי, מי שמקדם את פני הרעה, זה מה שנקרא, חכם עיניו וראשו. ואללה, באתי מוכן מראש, תארי לי איזה מזל, שיעלף אותי חולצה, אולי הייתי משתגע עכשיו. יופי, יופי, הנה החולצה. יפה, לא, אל תשב לי עם טרנינג בליל הסדר. העבדים היינו, עד נשארת העבדים, עד הריטרי. שב כמו בן אדם. חולצה יפה, אמנם של שבת, אבל לא זאת החדשה שקנית. וזו הייתי תתלכלך, ננקה אותה אחר כך. לא יקרה כלום. דרך אגב, צריך לדעת שבכל המועד אסור לכבס. אני מקווה שכולם יודעים את ההלכות של חול המועד. כן, בכל המועד אסור לכבס בכלל. עכשיו יש לנו יודעים את זה. מי שנכנס חול המועד, זאת אומרת מיום שישי. מיום שישי, שבוע הבא, יום שישי, אחרי חצות יום. אחרי חצות יום, זאת אומרת, זה שעה אחת ורבע, אסור לכבס יותר. זהו, עד מתי? עד מוצאי פסח. עד מוצאי שבת, שבוע לאחר מכן. הרב יכניס תדר, כמו שהסתדרה אמא שלך ואבא שלך, גם אתה תסתדר. כמו שאני מסתדר, גם אתה תסתדר. אתה לכבס בגדים של תינוקות, קטנים שמלכלכים הרבה עד גיל 5, כתבו הפוסקים 5-6 שמלכלכים הרבה, להם מותר, ואין כזה דבר, על הדרך מותר לי להכניס עוד בגד. אין כזה דבר. אני על הדרך שם גם את הבגד שלי, אין על הדרך, רק שלהם, שלך לא. הבנתם? ומגבות. פחות הידיים זה נקרא, מגבות, אם נגזרו המגבות, או נגמר לאדם הלבני, שזה בגדים שהם נצרכים לאדם ביותר, מחליף אותם בתחפה רצינית, מותר. חוץ מזה, אסור לחבס שום דבר. סתם ניקוי כתם מקומי, זה מותר, אין בעיה. לא בחג, אוי ואבוי. לא בשבת, גיוץ מותר, אין שום בעיה. אבל למשל, כתם, נשפך לו משהו בחג. עכשיו, מוצאי חג, שבת וחג לנקות אוי ואבוי, חס ושלום, אם אדם נשפך לו בשבת חיימה, לא ייקח מים ויעשה ככה, זה איסור דאורייתא, זה חייב סקילה. לא מים, לא מלח, לא קמח, כלום, אל תיגע בזה. כלום, אסור לך לגעת. לא תיגע בו יד, שכן הביא מגבון עושים. אוי ואבוי, רבותיי, זה חייב סקילה. זה יותר גרוע מלהדליק אש בשבת, שתדעו לכם, יותר גרוע מלהדליק אש בשבת. זה פשוט נורא ואיום. אז נשים לב לנקודות עליו. אבל ביום חול המועד זה יהיה מותר, קדם נקודתי מותר לנקות. על כל פנים, אני אחזור לעניין שלנו. אז מה שאמרנו זה, דיברת כבר, ברח לי המוח. כשרות המוצרים, רבותיי, לקחת, יישר כוח, לקחת דברים כשרים. שמעו לי, עוד פעם אני אומר, לא לאכול במסעדות בזמן הזה, עזבו. צאו מזה, לא צריך להיכנס לזה. אפשר לאכול בבית, יש מספיק מה לאכול, תקנה לך בשרים, תאמין לי, זה יהיה לך גם הרבה יותר זול מהמסעדה. תקנה לך בשרים, תעשה לך על האש בבית, יש לך מנגל, תקנה רשת חדשה, הכי טוב, רשת חדשה. לך תלבן רשת, תתקלקל, לא שווה כלום. תקנה רשת חדשה, מנגל חדש, הכי טוב, אם יש לך לפסח, שמור אותו תמיד לפסח. זה הכי טוב. במנגל גם בעצמו יש כמה בעיות שכתבו הפוסקים שהמנגל עצמו, לכן מי שרוצה להכשיר את המנגל, אז כתבו הפוסקים שישים בפנים גחלים במנגל ויפעיל את המנגל כשיסרף כל החמץ שמסביב בתוך המנגל עצמו. ואז שיוכל לשים את הרשת למעלה, הכל יהיה בסדר. אז רשת חדשה, תבולה כמובן, אחרי שגענו רשת חדשה צריך לטבול אותה, כן? כל כלי חדש שאדם קונה, וזה תוצרת חוץ, זה תוצרת של גויים, חייב תבילה. הרבה לא מבינים מה ההבדל בין תבילה להגעלה. שאנשים אומרים לי, בואי נעשיר נטרף, בשלום איזה בשר בכלל ונלך לטבול אותו. קשור תבילה להגעלה. הגעלה, מי שלא מבין מה פירוש המילה הגעלה, הפלטה.
בסוג כתוב שורו לא יגעיל. מה זה לא יגעיל? לא יפלוט. זאת אומרת שהשור שלו לא יפיל. הפרה לא תפיל את, ולד, את הוולד שלה. אז הגעלה זה הפלטה. מה זה הפלטה? יש לנו סיר, תמיד הסיר מהטבע שלו, שהוא עשוי מאחד מהסוגים של הברזל, אז נחושת, ברזל, בדיל, עופרת, כמו שהתורה מציינת אותם, אך את הברזל, את הנחושת, הבדיל והעופרת. כל האלה, יש להם טבע שיש להם לקבוביות בפנים. כשאתה מבשל, הוא בולע מהאוכל פנימה. פעם הבא שאתה מבשל, הוא פולט את מה שהוא בלע פעם קודמת, והוא בולע מה שיש בסיר. וזה מה שקורה. כשאדם משל בישל חמץ, הוא בלע את החמץ. אל קרבו, תוך לפני הסיר. פעם הבא שאתה מבשל, הוא מוציא את החמץ, הוא בולע מהמצה שאתה בישלת. אז זה נהיה ערבוב. לכן צריך לעשות לו הגעלה. מה זה הגעלה? הפלטה. מה עושים? במקום שאני אבשל בו, אני פשוט מחסיד אותו במים רותחים. מה קורה? הגלויות נפתחות, והוא זורק את מה שיש בתוכו. ואז הוא ריק. הכלי הזה נהיה נקי. הוא פלט את מה שיש בתוכו. גם סירים וגם המכסה שלהם חייב הגעלה למי שרוצה להשתמש באותו סיר בפסח. זה כל אחד צריך לדעת. אני רוצה להשתמש בסיר מסוים, אשתך אומרת לך, תשמע, יש סירים לקנות, אבל זה הסיר הזה, אני לא מחליפה אותו. יש כאלה נשים שיש להם דודה על סיר מסוים. אל תריב איתה. אני רוצה את הסיר הזה, נלך, תתביא לה, תעשה לה הגעלה. אין בעיה. אז זה צריך לשים לב לנקודה הזאת. לכן אני אומר, רבותיי, אוכלים בבית, קונים דברים טובים, יושבים בבית, מקסימום אצל המשפחה, אבל לא צריך להיכנס לא למסעדות ולא לכל מיני דברים כאלה ואחרים. לאנשים הולכים לך לבית מלון בפסח, ישלמו לי כסף. כל הון שבעולם לא אלך. מה זה פסח? ואנשים משלמים עשרות אלפים בשביל זה. זה האווירה של ליל הסדר, בתוך בית מלון. באמת, באמת, רבותיי, עזבו. כל אחד כותב לך נופש ברומניה. זה אבל תהיה, תבלבל את המוח, רומניה, אני פה. לא ברומניה, פה בבית. אין כמו בבית. ביתו של אדם זהו מבצרו. ולכן, רבותיי, זה העניין הזה. עכשיו בואו נדבר כמה באמת בזריזות. אני לא רוצה לעכב אתכם. בזריזות רק על הכשר הדברים. אז אם אדם קונה מוצרים לפסח, אורז, מי שאוכל אורז, אורז, כשר לפסח, כמובן. כשר לפסח, בוררים את האורז, רבותיי, לפני פסח. מי שלא הספיק לברור, יכול לברור גם בפסח. מצאת החיטה, זרוק אותה לפח. כן? לברור אותו אורז יפה, יפה, שאין חיטים בפנים. כמובן, גם מתולעים, לברור. אחרי שבררנו אותו שלוש פעמים, הרב יצחק יוסף אומר שעכשיו לא צריך לעשות שלוש פעמים, פעם אחת מספיק. מישהו פה אמר לי שזה רק באורז סוגת. הוא אמר לי אחד מהתלמידים שיש לו אחד מהקרובים שלו שעובד שם בתוך ההשגחה, אמר רק בסוגת מאוד מאוד מקפידים בסיפור הזה, אז שם מספיק פעם אחת. שאר המקומות, שאר החברות, יעשו עדיין שלוש פעמים. לכן לעבור על האורז יפה, לזהירות. שום פנים ואופן לא יהיה מצב שאני בורר אורז עכשיו לפני פסח, ופתאום ילדים מסתובבים לידי עם חמץ ביד. זה משוגע. פתאום פירור אחד ליפול בפנים, זה... כל האורז שלך בפסח שאכלת הוא חמץ. כי בפסח לא בטל אפילו באלף, גם לא במיליון. אז זה חבל, צריך להיזהר. כל דברים שאנחנו קונים לפסח, לא לקנות תפזורת. לא באים לחנות עכשיו קונים בתפזורת אורז וזה, חריזות סגורות. אתה לא יכול לדעת אם הכף הזאת מה עשו לפני כן, לקחו את הקמח, לקחו את הזה. אז אם זה חנות של אדם יראה שמיים ובטן לא שם קמח וזה הכל של פסח, אתה מכיר את זה בן אדם יראה שמיים והכל מושגח והכל זה, אוקיי. ואני אומר עוד פעם, הכי פשוט, שקיות סגורות, אתה קונה, מוכן, השגחה של בדץ, לא יודע בדיוק מה יש לך. הלאה. עכשיו, הכשר הדברים לפסח, מה? אז אמרנו סירים, הסברנו עכשיו מה עושים עם סיר. מחוותות, מה הדין של מחוות? מחוות, מתגנים בה. אבל הרבה פעמים נגמר לה השמן, ותיגן את הלחם. עכשיו, הלחם הזה לכאורה בלה ביבש. אבל יש לנו כלל שאומר, כפי רוב של תשמישו של כלי, כך הכשרו. לכן, הרוב שלו זה לא תשמיש כזה. ומילא המחוות, אומר מרן לשולחן ערוך, שעושים לה הגעלה. האמת שמרן סותר את עצמו. ביורה דעה, בהלכות בשר וחלב, מרן כתב, שמחוות בשרית שבישבו בחלב, צריך לעשות לה ליבון. מה קרה למרן פה בשולחן ערוך בכל פסח? הגעלה. על ידי הגעלה, הוצאת את החמץ, אבל זה נהיה כשר. מה ההבדל? כתבו הפוסקים, מאחר שמרן סובר שחמץ זה נקרא היתר הבלה, ולא איסור הבלה. כששמתי בשר בתוך מחבת חלבי, זה נקרא בלה איסור. למה עכשיו זה נהיה חתיכה, נעשית נבלה, הכל בלה, נהיה אסור. אבל תגידו לי, עכשיו במשך השנה שאני בישלתי בתוך המחבת הזה, בישלתי מלאווח. זה היה איסור? היה אסור לאכול מלאווח בתוך הרגע שאכלתי? זה בלה היתר. בפסח זה נהיה איסור. אז בשעה שהוא בלה נקרא היתר הבלה. לכן מרן סובר, כיוון שזה היתר הבלה מספיק הגעלה. ולכן למחוות בפסח מועילה הגעלה. אפשר לקח אותו להגעלה. אבל
אבל במשך השנה צריך לדעת שאם אדם קרא בדבר כזה צריך ליבון. ומי שיש לו באמת מחוות טפלון ששמו בו בשר, ומישהו אחרי זה הלך ועשה לו בזה בפנים, אני יודע, חביתה עם גבינה צהובה, המחוות הזה אפשר לעשות לו ליבון. תעשה לו ליבון עם, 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 עם טפלון, הוא הולך לעזאזל. תבין כמה מחוותות ככה זרקתי פה בישיבה פעם. הוא בא, עשה לי במחוות, חשב זה, הוא לא שם לב שזה בשרי. זרק את המחוות לפח. אמנם האוכל לא נאסר. צריך לדעת, אם אדם בישל במחוות בשרי, חלב, בטעות. או בחלב בשר. ועבר 24 שעות מהפעם האחרונה שבישלו, האוכל הזה לא נאסר, האוכל מותר. זה נקרא נטלף, נותן טעם לפגם. נותן טעם לפגם, בדיעבד זה מותר. מה זה נותן טעם לפגם? אני אסביר. תוך 24 שעות שהסיר פולט, הוא פולט טעם טוב. עדיין הטעם טוב. אחרי 24 שעות הטעם נהיה פגום, הטעם לא טוב. נותן טעם לפגם בדיעבד מותר, זה לא טעים. לכן אם אדם בישל בטעות, בסיר בשרי, חלב, ועבר 24 שעות בפעם האחרונה שבישלו בו בשר, האוכל מותר, אבל הסיר טרף, צריך להכשיר את הסיר. למה? בסיר עכשיו בלוע בתוכו בשר בחלב. הוא צריך הפלטה, הגעלה. אבל, בפסח מה יקרה במצב כזה? ליבון הרב, לא? מה? לא. בשר וחלב, ליבון הוא צריך. בסיר? לא, אין ליבון. ליבון זה כמו לא כל פה תוכו בלה, הוא בלה ברטוב. סיר בולע ברטוב. במחוות כן, במשך השנה צריך ליבון, ודאי. אז למשל, בוא ניקח דוגמה. מה יקרה במצב כזה בפסח? אדם הביא סיר, כן? צריך מאוד להיזהר, לסגור את הסירים של כל החמץ, לסגור אותם בארון נפרד, אם יש לך יש אנשים, היום שכולם יש להם מערכת נפרדת כמעט. אז רוצים, יש סירים. עכשיו אני רוצה לקחת סיר. צריך לשים לב שכל הסירים של החמץ יהיו סגורים בארון, ואם אפשר לנעול אותם אפילו, שישים שלט, שאף אחד לא ייגע בהם בטעות. מה שעכשיו יכול לקרות, בטעות האישה נגיד לקחה סיר, בשלה בו. הבעל בא הביתה, חמץ! יש כאלה משוגעים. מה אתה צועק? מה אתה צועק? לפני שתעשה הגעלה לסיר, אתה צריך לעשות הגעלה ללב שלך, כי אתה אבל. ככה לא צועקים ולא עושים רעש, מסכנה, עשתה בכוונה, עכשיו גם תפגע בה. תגיד, וואי, זה לא הסיר שלו חמץ? תרגע, הכל בסדר. מה הדין של האוכל הזה? מותר לאכול אותו בפסח או לא? בישלו בסיר חמץ, עכשיו אוכל כשר לפסח, בישלו שם מרק, בישלו שם אורז, תפוחי אדמה, עופות. מה הדין? הרי חמץ בפסח זה משהו. הדין הוא כזה, רבותיי, יש מחלוקת גדולה בין מרן לרמה, וזה הבדל גדול בין ספרדים לאשכנזים. אשכנזי, שקרה לו דבר כזה, כל האוכל הפח. ספרדי, תלוי. אם עבר 24 שעות על האוכל, דיינו על הסיר הזה, ואין לך סיר שלא עבר על 24 שעות. תגידו לי, מי בישל ביום שישי השנה, למשל, השנה יום שישי בפסח? יש מישהו שביום שישי עשה ספגטי? לא. ביום חמישי מישהו עושה ספגטי? נדיר, נכון? אין דבר כזה. בדרך כלל זה לא מצוי. אבל אם באמת היה, אתה צודק. אבל לא עבר 24 שעות? מאז שבשלו פעם האחרונה חמץ, האוכל הזה אסור. אם עבר 24 שעות בדיעבד, מותר לאכול את האוכל הזה. העובדיה מספר עליו שלו. ויום אחד אני הולך בדרך, אני חוזר הביתה, אני רואה אישה אחת מחזיקה סיר, והולכת, הלוך ילך ובוכה. היא אומרת, למה את בוכה? זה בעלי יהרוג אותי. מה קרה? בעלי צריך לבוא מהעבודה. ובישלתי בטעות בסיר חמץ. הלכתי פה לרב. הוא אמר לי, אסור לאכול את זה. הרב ישר קלט, משהו פה לא בסדר. מה תגידי לי? כמה זמן עבר על הסיר, מה עשו בחמץ? לפני שבוע. אמר לו, תראי, האוכל הזה כשר. ואם את רוצה, אני אוכל אותו. אה? אז איך הרב אמר לי, לא כשר? מה זה, כל הרב אומר משהו אחר? אמר, תראי, הוא ראה אותך בלונדינית, חשב אשכנזיה. הוא לא יודע את מרוקאית. אה כן, שמחה הלכה הביתה. יש בעיה, אסור לאדם להורות הוראה למישהו אחר הפוך ממה שהוא נוהג. אדם נמצא בבעליו אשכנזי, צריך להגיד לו הלכה שאשכנזי, אפילו שאתה ספרדי, הוא אשכנזי, צריך להראות לו כמו שהוא ספרדי. בא לשרב אשכנזי, אוי ואבוי לו אם יורה לו כמו אשכנזי. אסור. מה אסור? הוא ספרדי, למה אתה אומר לו אסור? הוא צער לכתחילה יכול אותו. יכול להזמין את הרבנים לעשות על זה סעודת סיום מסכת, לא רק לאכול. יכול לאכול את זה בליל הסדר גם. מה עשו? אני צריך לדעת גם כל אחד לאיזה רב הולך. לא הולכים לכל רב. שפעמים רבנים, זקנים, אשכנזים, הוא לא יודע את ההלכות של הספרדים. בהפך, תראו לכם, ספרדים תמיד יודעים את ההלכות של אשכנזים. הכל יודעים. ספרד, אשכנזים,
הוא לא יודע. חס ושלום, לא מדבר על כולם, אבל יש הרבה מהם, לא יודעים. הוא ממש מסכן, לא יודע. הוא לא לומד. רבה, זה מה שהוא יודע. אז לכן אני אומר, תשים לב גם במי אתה הולך. הוא רב גדול, נכון הוא גדול, אף אחד לא פיקפק בגדולה שלו, אבל הוא לא מכיר את מנהגי הספרדים, את ההלכות שלנו. לכן אני אומר, צריך לדעת להיות חכם גם במי ללכת. טוב, אני אסיים בדבר אחד, אני רואה שכבר שעה מאוחרת, אני לא יודע, זה אתם תגידו לי, אני צריך לנתן, אני ממשיך, אני יכול לעשות אתכם תיקון חצות אם אתם רוצים. אתם רוצים ביחד, עושה אתכם תפילה בנץ, איך שאתם רוצים, אה? בבקשה, מה זה, בשביל זה אני פה. שנה ראשונה בלי אחי הקטן שהלך לעולמו, זה לי קשה מאוד, אני יכול לעשות את זה או שלא? ודאי שכן. אה, אני, כי אמרת, כל המצווה היא להעביר ועידה. לא, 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 מצוין, מצוין. יש דין שיש לוחו של אדם כמותו. הרב כותב, טוב שאתה שואל. נורא הרב אתה כותב, מה יהיה הדין? אדם, הוא אבא לילדים. והוא בא לעשות חג עם אבא שלו. וזה חסד גדול. היום דיברתי עם יהודי אחד בשכונה. אז כן, הוא בצער גדול. יש לו רק שתי ילדים. אחד גר בצבריה, אחד גר בביתה. עכשיו שתיהם נשואים. אז כן, הוא לבד עם אשתו בחג. אומר לו, תבוא, אומר לו, אנחנו נבוא בחול המועד. מה חול המועד? אומר לי, אני צריך אותך חלופה שתעשה לי, כאילו, תבוא במקום. מה אני אעשה בליל הסדר? אני אהיה לבד? מסכן, האבא בצער. זה לא טוב. אז לכן, זה מצווה גדולה שהבן בא להורים שלו. אצלנו בבית, בן פורת יוסף, אנחנו היום 12 אחים ואחיות, ולכל אחד יש בן פורת יוסף שבט. ותמיד, כל שנה, כל האחים והאחיות הם בבית של ההורים שלי. היינו יותר מ-100 איש בבית. כן, ומי היה עורך את הסדר תמיד? אח שלי הגדול, הרב דניאל, הוא היה עורך את הסדר. זאת אומרת, עכשיו האבא בבית. עכשיו הוא הולך להורים שלו נגיד. בסדר? אני הולך להורים שלי נגיד, בסדר? אני בא לשם, ואבא שלי עורך את הסדר. ואבא שלי מספר עכשיו והגעת למנחה. מה איתי? אומר הרב, זה בסדר. עשית והגעת למנחה, מדין שלוחו של אדם כמותו, אבא שלך, שליח שלך, להגיד לבן שלך. הבנת? אבל אתה בכלל אין לך ילדים קטנים, אז אין לך מצוות והגעת למנחה, יש לך ילדים קטנים? לא, לא. אז מה הבעיה? בכלל לא מתחיל. זה מצוין, לתת לבן, זה אדרבה, זה חשוב מאוד שהבן אדם נותן לבן שלו ומלמד אותו ונותן לו ביטחון עצמי, הוא ידע גם לעשות את זה אחר כך טוב. אבל מחילה רב, העניין הוא לא ביטחון עצמי, לא שייך, זה רק בגלל מה שאמרתי לך. הבנתי, לא משנה, אני אומר בלי קשר לזה, מצוין. בלי קשר לזה, הבן אדם נותן לבן שלו, זה תמיד חשוב. שנותן לו ללמד אותו שפחר מחותם התחתן, הוא ידע לעשות את זה כמו שצריך, עד הפעם. מצוין. טוב, צריך אגב, צריך לדעת גם שיש הרבה נודניקים. לא להיות נודניקים, רבותיי. יש כאלה לא קוראים את האגדה, יושבים ככה. תקרא, אתה לא קורא. תקרא, קרא, נהיה כמו עורב. קרא, קרא, מה יש לך? תדעו לכם, רבותיי, הרב כותב יוצאים ידי חובת. אגדה גם בשמיעה מדין שומע כעונה. יש מי שאומר לך, תשמע, קשה לי לקרוא. לא נורא, הכל בסדר. שב, תקשיב, אני קורא, אתה תקשיב. תראו איזה יופי, רבותיי, פתאום לסדר שלכם יהיה נינוח, אף אחד לא צועק, אין ריבים, אין כעסים. למה? למה לעשות בלגן? למה לבלבל את המוח? הוא לא רוצה לקרוא, תקשיב לי. אתה יודע, אני קורא, אני בשבילך פה. אני קורא, אתה תקשיב. תראו איך אפשר לפתור דברים. מי שלא יודע הלכות, יש כאלה בעלי תשובה שיהיו בריאים, הם כל כך מתלהבים, ואני מבין אותם. הם עושים מהומות, שמרחיבו עליך, וללסה את התכתה לרע, למה אתה לא קורא? הלו, זה לא, לא לזה התכוון המשורר שלי. הלילה הזה צריך להיות חירות, למה זה חירות? אין לך יצר הרע, אין ריבים, הכל טוב, הכל בסדר. טוב, אני אסיים בדבר הזה, בזה אני אסיים, אבל אתה רק לזכור, אסור להסתפר ביום שישי הבא, אחרי חצות יום. אסור לעשות שום מלאכה, אחרי חצות יום אז אין מלאכות. כל מלאכה שמלאכת אומן אסור. אחרי חצות יום אסור להסתפר. ומי שרוצה להסתפר, אחרי חצות יום, מה? מי שמסתפר אחרי חצות מותר על ידי עצמו, זה מותר, על ידי גוי. זה מותר, לא כדאי שנוח תוך את הגרון. ועל ידי יהודי שהוא פועל, שהוא הפועל עני, שאין לו מה לעשות ליל הסדר. איך תחפש אחד כזה עכשיו? אני אומר, רבותיי, יש לנו מחלה, טבע כזה לא טוב, תסלחו לי שאני אומר, שאנחנו אוהבים את הכל ברגע האחרון. תראו פתאום ביום שישי כל הספרים מפוצצים. למה אתם עושים את זה? שואל אותו, למה אתה עושה את זה? לא, אתה יודע, ספירת העומר. כאילו אם הוא יתפלס, תספר אתמול, אם ספירת העומר גדל לו עוד יום, אתה מבין? אין למה, אתה משגע לי את המוח. מה אנחנו מולדנו? איפה אנחנו מולדנו? תפפר ביום חמישי, רביעי, יומיים לפני, לא יקרה לך כלום. ואתה תרוויח,
והספר ירוויח. אתה תרוויח, שאתה לא צריך את הלחץ הזה. הספר ירוויח, גם כן שיהיה לו בבית להיות מה לעשות. מה שקורה זה, אנשים מצטברים, הספר לא נעים לו, מגיע שעה שאסור לספר, זה לא יהיה מסוגל להיכנס לחג ככה, הוא חיכה כבר בתור, והספר מצד שני יודע שאסור לו לספר אותו, תשמע, אני לא מספר אותך, הוא מתחיל לריב איתו. מה שקורה עכשיו, הוא מכשיל אותו והוא מכשיל אותו. שתי מכשילים אחד את השני. למה? בגלל הטיפשות הזאת שחכות לרגע האחרון. חברים, להסתפר לפני כן, לקבוע תור ביום רביעי, ביום שלישי, ביום שני, ביום שלישי, ביום רביעי, לא משנה, חמישי, אבל לא לחכות לרגע האחרון. יום שישי פנוי, לא עושה כלום חוץ מענייני הבית. פסח, מצה ומרור. מכין את היין, מכין את המצות, מכין את החרוסת, לבשל את הביצה, לצלות את הזרוע, לחתוך נייר לשבת, לחג, דברים כאלה, כל הדברים הללו אני יודע, זהו, אני שקט, הולך למקווה, אללה ישתבח שמו לעד, שלום עלייך נפשי, ברוך השם. אז כל אחד מאיתנו ישתדל, יתחזק, בורא עולם יהיה איתנו, בעזרת השם באמת רבותיי, תשתדל, ישתדל כמה שיותר ככה לקנות עוד דברים, עוד דיבורים יפים, שיכולים לחזק את לב השומעים, דעו לכם, זה השיא שלנו. בורא עולם יהיה איתנו, נזכה לגאולה שלמה, כמו שגאל אותנו מצרים, יגאל אותנו גאולת עולם במהרה בימינו, אמן ואמן. נזכה ונמצא. כבוד הרב, עד מתי ה... יש למישהו עוד שאלות? הוא שאל, יש מישהו, הנה. כן, רואי. עד מתי? הסתפרנו ברביעי. יום רביעי? אתה מסתפר, שבוע הבא? הסתפרנו ברביעי הבא. מצוין. יפה, עד... עד מתי? ל"ג בעומר עדיין אסור להסתפר לספרדים. אשכנזים מסתפרים בליל ל"ג בעומר, ספרדים בל"ד ביום. זאת אומרת, אם יגיע ליל ל"ד, עדיין לא. ל"ד למחרת בבוקר. מה אתה מתכוון? יופי. זאת אומרת, לילה של ל"ג בעומר, לילה אחריו עוד לא, בוקר אחריו. כן. הרב, לפני שעושים את הקידוש של החג, עושים את הקידוש של שישי כרגיל? לא, אין קידוש של שישי, קידוש של חג. זה שניהם באים ביחד. מחזיקים את הכוס. מוזגים לכולם כוסות כמו בלילה סדר, מחזיקים את הכוס, אומרים יום השישי וכולו שמיים וארץ וכל צבעם. עד אשר ברא אלוהים לעשות, סבר מרנן בורא פרי הגפן. ברוך אתה השם, מקום לכל עולם אשר חרבנו מכל העם ורובנו מכל השם. תהיה לנו השם לוקחנו את יום השבת הזה, ואת יום חג המצות הזה. שתיהם ביחד. הבא, ברוך אתה השם, מקדש השבת וישראל והזמנים. ואז ברוך אתה השם, כל העולם שחיינו וקיימנו בגלל הזמן הזה, מכוונים בברכה הזאת לפתור גם את המצה וגם את המרור שיש לנו עוד מעט, ואז ישתבח שמו עד יושבים בסביבה ושותים את הכוס. שבוע הבא, לא זה, שבוע הבא. אין, שאין, אין, הרב כותב שלא אומרים. לא, המנהג גם בן שחק כתב, לא להגיד, מכיוון שממהרים להגיע לסדר בזמן, אז לא אומרים.